ברוכים באים עוד. אנו קבוצת 1799 גרין אפקט מבית הספר קציר בחולון. נקראנו לענות לאתגר העונה של ארגון פרס. נתתם בידינו את הכוח לעזור לערים וישובים להגיע לגבהים חדשים. אנו מאמינים שאכן עשינו זאת. מאז ומעולם היה צורך לבני אדם להתאגד ולחיות ביחד. הצורך בהשתייכות לקבוצה חזק לפחות מוצרכיו הבסיסי, ולכן הוקמו צורות התיישבות שונות. המהפכה התעשייתית, תהליך האיור, התפתחות הטכנולוגיה ועלייה מתמדת בתוחלת החיים גרמו לעודף כלי רכב פרטיים, חוסר בתחבורה הציבורית, קקי ענק, פגיעה סביבתית וזיהום אוויר. רבותיי, אנחנו בבעיה. מבינים אותי? בעיה. לנו יש פתרון. הכירו את המטרופולה. פתרון שלוקח את החלקים במרחב שעד כה לא נוסדו נכון. הפתרון מנצל בדרך עצירתית מרחבים חדשים בתוך המרחב הקיים. בקומפלקס, שרשרת בנייני מגורים הפנויים בגבהים דומים ומהווים עמודי תווך למערכת כבישים מתורכמת העוברת דרכה. בקומפלקס יהיו שלושה מפלסים של כבישים ושתי הקומות העליונות יעברו דרך הבניינים, בקומה חלולה ואטומת רעשים בגובה הנקפה מאש. המכונות מבוססות על ידי כבישים חכמים המתריעים על קצת תנועה ומפעילים רמפה חשמלית המתחברת לאזור העליון אליו עוברות המכוניות באופן אוטומטי. כך, באותו מרחב יתכנו גם בנייני מגורים המכניסים אוכלוסייה רבה וגם כבישים בעלי מפלסים חכמים. אבל בקומפלקס בניין חניון. היי, אני בניין חניון. ובואו נתראיינה, תיבחו בו. מנהלת בינוי ותשתיות בעיריית תל אביב, הגברת שרונה הרשקו, אהבה מאוד את רעיון המטרופולה ואת החניונים אוטומטיים. בהמשך נפגשנו עם מהנדסת העיר חולון, הגברת מימי פלג, וארבעה אנשי מקצוע חיים נוספים בעיריית חולון. מהם קיבלנו פידבקים בעיקר חיובים, חוות דעת והצעות לשיפור. החלטנו להפוך את רעיון המטרופולה לידידותי לסביבה ותומך בקיימות. לפניכם, פידבקים נבחרים של עיריית המומחים לגבי המטרופולה שלנו. תוכלו לעיין בהם בסוף הפרזנטציה. דוקטור מיכל צרפתי, אחראית קיימות בעיר חולון, אמרה כי המצב הנוכחי בעולם דורש שינוי משמעותי. מחקרים מראים כי אם מקטינים את השימוש בדלקים, אז זהו מפחת משמעותית תוך כמה שנים. במטרופולה ישנם נתיבים חדשים המשמשים את כל האזרחים, מותאמים לכלי תחבורה מסוגים שונים. המטרופולה מעודד שימוש בתחבורה ציבורית. כשאנשים משתמשים בתחבורה ציבורית, הם מפחיתים את השימוש בדלק ובמשאבי טבע, וכך מקטינים את זיהום האוויר ואת הפקקים. אנו מעודדים ומקדמים תחבורה שיתופית. בסוף המטרופולה מעודד שימוש בתחבורה דו-גלגלית כגון אופניים קורקינטים חשמליים ואופניים חשמליים. בחרנו להוסיף נתיבים מיוחדים אלו לתחבורה זו על מנת לצמצם את התאונות. לפניכם מי 3. בצד שמאל למטה תוכלו לראות את הנתיבים במטרופולה בצבעים שונים. נתיב כלי התחבורה דו-גלגלי, נתיב מכוניות חשמליות ורגילות, נתיב חירום רחב, מדרכה להולכי רגל, נתיב התחבורה ציבורית. נתיב התחבורה ציבורית כולל אוטובוסים ומיניבוסים ותהיה בקומה השנייה והשלישית. בהמלצתה של מהנדסת העיר, החלטנו להוסיף מערכת BRT, שתהיה בקומה הראשונה, מאחר והרמפה אינה תומכת במשקל כלי רכב זה. התמריצים יעודדו אנשים לעבור לתחבורה ציבורית או לתחבורה מונעת על ידי חשמל. כמו כן, נרצה לעודד גם נסיעות שיתופיות. שמעון עמיר, מנהל מחלקת מידע בשירות בעיריית חולון, הציע כביש המתאים למערכות חשמליות ויחסוך את השימוש בדלק. ולדימיר קפיצקי, מנהל אגף התנועה והתחבורה בחולון, הציע מתן אגרות כניסה רק לרכבים המונעים על ידי דלק. בנוסף, נוסעים שהשתמשו במטרופולה באופן קבוע יקבלו הנחות והטבות במועדון לקוחות, שהן אושר החברות במשק שמעודדות חבורה ירוקה. המעבר למטרופולה בקצה משמעותית את זמני הנסיעה למחלקת כניסה והיציאה מהעיר. מהנדסת העיר חולון הציעה לנו אזור תוואי חדש בעיר לתכנון הקומפלקס, ובו תהיה יציאה מיוחדת וישירה למחלקת חולון מזרח עם אופציה קבועה. בנוסף, כלי הרכבת הקלה, שנבנה בימים אלו באזור אחרי 500 בחולון, התחבר גם הוא אל הפרויקט ולהעביר את הקומה התת-קרקעית שמעליה ייבנה הקומפלקס. בתמונה נוספת תוכלו לזהות את סרטוט מנגנון הרמפה של מהנדס החשמל איציק אישי. נבקש מכן להפוך את נקודת הראשונות וזה להבחין בחקר שלנו. במהלך עבודת החקר שלנו ערכנו סקר מדגמי בקרב 100 אנשים כדי לבדוק את התכנות הפרויקט ונחיצותו. המטרופולה הוא פתרון רוחבי, יצירתי וחדשני הפותר בעיות סביבתיות. תודה על תשומת לבכם. אני רק רוצה